אני אדבר על עם ישראל, על חוץ לארץ ועל קבוצת דברי תורה כמה שאפשר. ריבונו של עולם אוהב את עם ישראל הרבה מאוד, וכל מה שעוברים בזמן הזה עכשיו, היסורים שעוברים עם ישראל וכל הפרעות שיש, זה הכל טובת האדם, ובסופו של דבר הכל יהיה טוב. מי ששם לב מה שקורה מסביב לארץ ישראל, הערבים שמסביבנו, ריבונו שלנו מסבך אותם יום יום. ימשיך לסבך אותם, שירדו מעם ישראל ושלא יפריעו לעם ישראל. אז זה כתוב בהרבה מקומות שזמן הזה שגאולה של עם ישראל מתגלות מלך המשיח. זה כתוב. והרבה מדברים על זה. זה הזמן הזה. קשה להאמין, קשה להבין, נכון? עד שזה לא יקרה, לא... אז אין. אז ריבונו של עולם מצחצח מצרים במצרים, בסוריה עם סוריה, בלבנון עם לבנון, הסתפרו עוד פעם, בלוב, בהרבה מקומות, והרבה מקומות בעולם, וגם משתמש בתעני הטבע, לפרק הרבה מדינות וערים, כל מקומות בעולם. זה מהרוח, זה מהשיטפונות, בוץ, צונאמי. אף פעם לא היה תקופה כזאת, רק בזמן של נוח. היה מצב כזה לפני שקרה מה שקרה, שכל העולם רועש וגועש ומתכונן לפרק את כל הרוע שבעולם. וככה זה יהיה בדיוק. ריבונו שלנו מפרק את כל הרוע שבעולם, הגיע לפרק את כל הרוע, כל הדברים הלא טובים, לפרק אותם. אז באמריקה היה ביפן, מה שקרה ביפן. יפן הייתה ארץ גאווה גדולה מאוד. אז הקדוש ברוך הוא טיפל גם ביפן, עכשיו נטפל באמריקה, ולעזוב אותם, כדי שהיהודים יבואו לארץ ישראל. זו הסיבה של שלוחות קשות ושיטפונות באמריקה בזמן כזה עכשיו, אך ורק כדי שהיהודים יבינו שצריכים לעזוב את אמריקה לבוא לארץ ישראל. אין לו הקדוש ברוך הוא שום חשבון עם אף אחד בעולם. יש לו חשבון אחד שהיהודים באמריקה, באירופה, ברוסיה, יעלו לארץ ישראל. בממשלה שקט, בבקשה. לא משה, ש... אין רמקו שאני יכול לדבר בכל... אפשרה להם בכל הגבול מסוים, הרעש הזה מפריע. אם תקשיבו, יהיה טוב לכולם. הדיבורים האלה גבוהים מאוד, אני מביא אותם נמוך ביותר. אני אחזור עוד פעם, התקופה הזאת שעובר העולם, עובר טלטלה קשה מאוד, ומי שמבין, הוא קורא, הוא שומע שהעולם נמצא במצב של טוב ובואו, לא מדינת ישראל. ארץ ישראל היא מוגנת ושמורה, השכינה סביב ארץ ישראל ולמעלה, והקדוש הוא מגן על עם ישראל, ועם ישראל מוגן ושמור. אין שום בעיה בעם ישראל. כלכלה קצת קשה פה, קצת שמה, אבל נמצא השתלטות ותפילה לבורא עולם, פרנסה בידיים שלו, והכל הוא יכול לעשות. אין דבר שלא יכול לעשות את הקדוש ברוך הוא קיים בעולם, שריבונו של עולם לא יכול לעשות משהו. והרבה אנשים חושבים שהם רחוקים מבורא עולם, וריבונו של עולם נמצא בכל יהודי ויהודי, בכל בית הכנסת, בכל מקום ומקום. ויהודי יכול לדבק בורא עולם, לדבר עם בורא עולם, שלומר עוד יותר טוב, מתי שהוא רוצה. הוא שומע אותך בטוח, כן. הוא שומע כל אדם בעולם, כל יהודים ויהודים, במיוחד יהודים, שומע אותם. אם היהודי זה לא שומע מצוות, וגם שומע אותו. וזה שומע מצוות, וצדיק, ותמיד חכם, גם אותו שומע. שומע כל אדם ואדם, הוא שומע את כל היהודים, הוא שומע את כולם. ואדם, אם היהודים יבין שריבונו של עולם שומע אותו, והוא לא עונה לו, לא יכול לענות לו. לא שהוא יכול לענות לו. לא מתאים שיענה לו. דיבר רק עם משה רבנו, פה אל פה. הוא מדבר עם כולנו כל הזמן. ואם יש אדם חושב שהוא חכם מעצמו, הוא שומע בגלל שיש לו אוזניים, הוא רואה בעיניים, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. דרך הנשמה ברוח, אתה מזז ומתנועה וחי.
אבל האדם להגיד לחומר ולעולם יום בא יום והולך, ולהגיד בעולם הזה לעבוד, פרנסה, לאכול, לשתות, להתפלל. אבל ריבונו שלנו נביא אותנו, את היהודים, 24 שעות, בכל מקום, בכל רגע. ככל שאתה מתכוון אליו יותר, אתה נדבק אליו יותר, מחובר אליו יותר. ככל שאתה מתרחק ממנו יותר, אתה מרגיש לו פחות. אבל בכל מקום נמצא. הוא לא נפגע מאיתנו ולא עושה ברוקס איתנו, לא כלום. הוא תמיד איתנו כל הזמן, אנחנו נפגעים, אנחנו הבעיה, לא. אז הפרשה מדברת, הפרשה של השבת, מדברת על, על החוקים שהקדוש ברוך הוא הולך עם עם ישראל, עם עם ישראל, הוא הולך איתם, ההבנה שלנו עם בורא עולם זה דרך הגשם, בדרך כלל. אם יש גשם בעולם, העולם הזה חי וקיים. אם אין גשם בעולם, אין כלום. הגשם מחיה את האדמה, מחיה את העצים, את הפירות, את הירקות, את התבואה, את הבעלי חיים, את הבני אדם, מגרש את המחלות, מנקה את המטהר את כדור הארץ, הגשם יש לו פעולה גדולה מאוד. אם אין גשם בעולם, הכל חרב, נגמר. והגשם מכוון אותה הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה. יכול להיות במדינה פה, לרעביר את הגשם לפה, רוח מביא, רוח מביא, מזה פעלנים מכל הכיוונים. שולט הקדוש ברוך הוא בכל העולם. לא רואים אותו, לא מרגישים אותו, אבל מי שמבין קצת, הוא רואה שהוא שולט. כשעם ישראל מקיים את המצוות בדרך הטובה והנכונה, אז הגשם בא בזמן, והגשם יהיה בזמן, ולא פוגע בירקות, ולא בחיטה, ולא בתבואה, ולא בשום דבר אחר. כמו עכשיו, הזמן הזה, היום הוא מודד הטל, וממשיך עוד הגשם ממשיך. זה הכל בידי הקדוש ברוך הוא. יש להם גישות תואב, טעה בזמנים, לא טעה שום זמן. ריבונו של עולם מכוון, ריבונו של עולם מכוון את הכיוונים של הגשם איך שהוא רוצה. וכשעם ישראל יורד לו גשם, החזה אמרו השנה שעברה לא יהיה גשם מבצורת ולא יהיה גשם. והקדוש ברוך הוא עשה ניסים גדולים וירד גשם, היה גשם, גשם מלא בשפע. עוד זה יחוד הרבה גשם, אבל היה גשם מלא. אז כל מה שקורה בעולם הזה הכל בידיים של הקדוש ברוך הוא. אז אדם הוא אדם שהוא רוצה זיווגים, הוא רוצה הריון, הוא רוצה פרנסה, הכל חולה, מדבר עם בורא עולם. הקדוש ברוך הוא לא רחוק בכלל. העניין בנו שאנחנו לא מבינים שהוא שומע אותנו. הוא שומע אותנו כל שנייה, כל דקה, בכל מקום ומקום שאתה מדבר. בגלל זה צריך לדבר במקומות שאפשר לדבר, ואדם בנוחיות אסור לדבר בנוחיות. כי הוא של נשמה יהודי ויש בעיה בזה. אז הקדוש ברוך הוא, האדם יש לו בעיה של פרנסה, מדבר עם בורא עולם. אין לו בעיה, הוא שמע אותו ויעזור לו ויתן לו גם פרנסה. רק אדם הוא צריך להאמין. מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא? תיקון המידות. הרבה אנשים חושבים לחזור בתשובה, זה לישון בית הכנסת, להחזיק ספר טוב לכל, לחבק אותו. או כל היום לעזור את בית הכנסת. חזרה בתשובה זה כדי שתקוע את תיקון המידות. אם אין תיקון המידות, אתה בבעיה. איך תדבק לקדוש ברוך הוא? אתה לא יכול. כדי שאתה תהיה כלי מוכן לדבק בקדוש ברוך הוא, גם ללמוד תורה ולהתפלל, אתה חייב לתקן את המידות. אם אדם חוזר בתשובה, גם מתקן מידות וגם לומד תורה וגם מתפלל, הטוב ביותר שיכול להיות. אבל אם הוא לא כל כך, הוא רוצה ללמוד תורה ולהתפלל, הוא לא רוצה לתקן מידות, יש בעיה עם זה. תיקון המידות, חייב לתקן את המידות שלו. כדי שיהיה כלי מוכן, כדי שהוא לומד תורה, שהכלי יקבל הרבה כוחות, הרבה כוח בלימוד. בלימוד תורה, התפילה תהיה יותר בריכוז, תפילה תעלה יותר, גבוה יותר, יותר טוב. אבל אם האדם, המידות שלו לא טובות, יש לו מידות לא טובות. התפילה שלו גם קשה, הרבה קליפות, הרבה עצבות, הרבה כעסים, הרבה מתחים, הרבה הפרעות, לא בדרך הטובה. קשה ללמוד התפילה. אז הוא מתפלל. יש תפילה שמגיעה למקומות גבוהים מאוד, תפילה פחות גבוהים, יש תפילה בכלל. היא לא מגיעה בכלל, כי האדם לא מרוכז, הוא לא מסתכל, הוא כהוב, הוא עצוב, הוא כועס. אז שהכלי מוכן שאדם מתקן את המידות, תיקון המידות זה אין כעס, אין מתחים, אין עצבים, אין דרך האמת ויושר. אז הרבה אנשים קורא להם, שקורא להם כל מיני תקלות שיש, בעיות שקורא להם, תקלה פה, תקלה שם, הפרעה, מקפוא, בקשה. גם את הטוב, גם את הרע, הקדוש ברוך הוא נותן, הוא לא עושה רע לבני אדם. הקדוש ברוך הוא טוב את העולם, הכל בא מבורא עולם. יש את הבחירה החופשית של האדם, אדם בוחר את הדרך שלו, לצד הימין או השמאל, וריבונו של עולם
עושה את ניסים ונפלאות יום יום שאנחנו חיים, קמים, מסתכלים, מבאים. כשלאדם יש את הבחירה האופשית שלו, הוא כבר ימינה ושמאלה, הוא בוחר בעצמו. זה לא מהקדוש ברוך הוא, אדם, הרצון שלו, הקדוש כולו מתערב ברצון האדם היהודי, בבחירה האופשית שהוא בוחר. אדם יכול לבחור להיות דתי ולהיות בדרך הטובה, ויכול לבחור בדרך השנייה לגנוב ולשקר ולעמוד. הדרך השנייה לא טובה, אז הוא מקבל הכל מזומן, הוא הולך בדרך עקומה, מרמה, גונב, משקר וכן, עוד זה מעשים לא טובים. אז הוא מרוויח במקום, הוא רואה את זה במקום. אבל אחרי שנה, שנתיים, הכל יחזיר את הכל, ריבית דריבית. יחזיר הכל, הכל מה שעשה. ואם הולך בדרך הטובה ונכונה, אז אם יש מאמץ, מתאמצים, צריך להתאמץ לדבק בקדוש ברוך הוא, לא קל לדבק בקדוש ברוך הוא. לדבק עליו בכוונה, בהור, בכוח חזק וחזק, מישהו רגיל. אז זה לוקח זמן, אז הוא עושה מעשים טובים, אז הוא עושה חסד, עושה מצוות, הולך בדרך הטובה וישרה, מתפלל את הכנסת, לומד תורה, קובע עדים לתורה, מדבר בית, לא מרחל, לא מלשין, לא גונב, הולך בדרך הטובה, הדרך היא קשה מאוד. הדרך קשה, אבל בדרך הקשה שמתבקר, אתה הולך לכיוון הטוב, יש מאמץ. כדי לקבל את הקדוש ברוך הוא, הולך הצמוד, דבוק אליו יותר, זה מאמץ. אז אם יש לך בדרך הלא טובה, ועוד פעם אני אומר, זה הכל בגלל שאדם בעצמו. הקדוש ברוך הוא לא מרמה אף אחד, לא משכנע את אף אחד, ולא עושה רע לאף אחד בעולם. אין אצל בורא עולם רוע לעשות כדי לפגוע באדם. אז אמרנו שהטוב והרע בידיים של הקדוש ברוך הוא. מה שבא לעולם הזה, בלי שאתה בחרת, בלי ידיעתך, פתאום אתה הולך וקורא משהו בדרך. זה לא אתה ידעת או התנבט או הוא שניחשת. זה לא אתה בחרת. מכה ביד, מכה ברגל, האוטו התקלקל, מכה מתקלקל, הבעיה פה, הבעיה שם, כאב ראש, זה לא אתה בחרת, זה לא... ואתה פטיש את המכה בראש, יקב לך ראש. כל מה שקורה בעולם, לא שאתה בחרת את זה, פתאום מופתע, באו יחל הבית. אתה קלה באוטו, הגעת לאיזה מקום וקבעת פגישה, אין פגישה, התבטלה פגישה, האדם לא הגיע. מה שאתה לא יודע זה עם כל העולם. הדברים, אתה רואה את זה, ושזה כאילו, כביכול, רעה, הגעת לפגישה, והוא לא הגיע, וסדר אותך, ואתה כועס, ולמה קרה ככה, ואתה מתחיל להתלונן, לא זה, אין מה להתלונן, כי כל מה שקורה לאדם, בלי ידיעתו, זה מהקדוש ברוך הוא, כל עקבה לטובה. אם אדם הוא מגיע לרופא שיניים, הוא לא מגיע, הוא לא הגיע לרופא, הוא התעכב, אז הוא בלחץ לעבודה, וממהר, כל עקבה לטובה. מה שקורה לאדם בלי ידיעתו, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע. באורח לבית, אתה בא לצאת, באורח לבית. אתה אומר, אני בא לצאת עכשיו לעבודה, מה בא לי עכשיו באורח, איך אני אסתדר איתו, השכן שלך בא. שתי קפה, מה שלומך, אבל אני ממהר, מה תגיד לו? סליחה, אני ממהר לי זמן, אני מתבייש, מה, אני אגרש אותו? אז אם אתה מבין, חכם קצת מבין, כל עקבה לטובה, באורח לבית, שבת. 5 דקות, 10 דקות, תעקר, יש סיבה שהוא בא. אם הוא בא לדקה בערך, בסדר. אז כל מה שקורה לאדם, העקבות שקורה לאדם יום יום, בכל שנייה, כל רגע, בכל מקום מקום, זה חשבון מה העקבה הזאת. הכל טובת האדם, הקדוש הוא לא עושה רע לאדם. אבל אדם מבין, לפעמים קורא לו מכה ברגל, ויושב חודש בבית, לא עובד. אז הוא אומר, איך אני אעבוד, אקחו לי את העבודה, והפרנסה, ואיך אני אצא, וקורא את הרגל, ואיך אני אעשה, וצריך לתווח, או גבס, מתי להתלונן. אז במקום כל זה, זה לא עשה שבת הרגל, זה הוא לא יודע, פתאום נתקע במכה פה, מכה שם, מכים שבת הרגל, נזק ברגל. אז יש חודש בבית, אז הוא לא יודע, הוא לא יודע ברוך הקודש, אם היה חודש הזה יוצא לאיזה מקום, היה קורא לו זה אסון, הוא קורא לו משהו. אז הקדוש ברוך הוא כביכול עושה לו משהו על הרגל, כדי להציל אותו מדברים הרבה יותר קשים. אז אדם, אין תלונה לקדוש ברוך הוא, אין מה תלונן אליו. אז אם אדם עובר ייסורים, עובר דברים קשים בעולם הזה, אז יחשוב מה עשה בעבר ולמה ככה, יקבל הכל באהבה. כשהאמונה בקדוש ברוך הוא, מי שרוצה להבין מה זה אמונה בקדוש ברוך הוא, להאמין בריבונו של עולם, זה לקבל הכל באהבה. אם אדם מתלונן ומרמר, אז יש את מלאכי החבלה ומלאכים לא טובים, מתלוננים על האדם, המקטרגים מתלוננים, פלונים מתלונן, אתה לא מאמין בך. קיבל מקום, קרא לו משהו, מתלונן. אמונה בורא העולם, חוץ מהתפילה והתורה, זה שפותחת דרכים ושערים, שערי שמיים. האמונה בקדוש ברוך הוא זה לקבל הכל באהבה. אין תלונות, אין. מה שקורה לך, תגיד תודה רבה, קדוש ברוך הוא. תלונות לא בהכל, גם שזה רע לך וקשה לך,
וקשה לך לתפקד, זה הכל קשה, והתפטרתם מהעבודה עכשיו, אז אם לא עובד, ולא יכול לבד חודש, כל את העבודה. הכל מהקדוש ברוך הוא לטובה שהוא עושה. גם זה נשמע לך, כי רע לך מזה, אבל זה לטובתך. פתאום אדם נוסע לאיזה מקום, חתונה או באיזה מקום, ופתאום מישהו בבית אומר, הילד הקטן חולה חום, ההורים חוזרים הביתה לבית, וכן, הילד לא מרגיש טוב. מה, להפסיד חתונה? איך זה יכול להיות? מה נגיד לחתונה? המשפחה שלי, אנחנו לא עבור. חוזרים לבית הילד. והקדוש ברוך הוא מסרב את זה בכוונה כדי שהזוג הזה או הבעל או לא שמי שנסע לאיזה מסיבה או לחתונה שלא פגע בדרך או איך לקרות לו איזה אסון, אבל הוא לא יודע שמה יכול לקרות לו. אז מה הסימן שאנחנו פגיעה שאנחנו לא יודעים ואין לנו דיבור עם בורא עולם שאנחנו לא שומעים אותו, הוא שומע אותנו כל הזמן אבל אנחנו לא שומעים אותו. אז אומר לך הקדוש ברוך הוא, כל הקבלה טובה, כל דבר שמתעכב בו זה סימן משמיים והקדוש ברוך הוא דיבר אליך, כל הקבלה טובה. אז לא צריך חכם גדול. מה, הוא לא ענה לי, לא דיבר איתי, אם לא דיבר איתי, אז הכל בסדר, לא דיבר, הוא לא יודע, הוא מדבר לך כל הזמן. אז הוא מדבר עם האדם דרך הנשמה, לרוח שלו, למוח שלו, למחשבה שלו, האדם מסתובב בעיניים, מסתכל, שומע באוזניים, זה רוח, זה נשמה ורוח. האדם שאין לו, אין לו רוח ולא נשמה, הוא לא שומע ולא יודע כלום, נגמר העניין. אז מפה למדים, בלי הרבה שאלות, בלי הרבה בית ספר, בלי הרבה תחכומים, בלי הרבה חוכמה, בלי כל מיני פטנטים. אדם שכל מה שקורה מתעכב באיזה מקום, לטובה. כי הוא לא יודע, הוא לא מתעכב, מה קורה לו, כמה מטרים, מה קורה לו באיזה מקום, הוא קורה במקום. אז הוא בא לקופת חולים, לבית מרקחת, הוא רואה תור 100 אנשים. יש לי זמן, אני צריך למהר לאיזה מקום. אז הוא מתחיל לחפש בית מרקחת אחר. במקום לחכות, נגיד זה מה שיש, או שאם יש תקלה, משהו מחפשים במקום אחר. אז גם העיכוב הזה של רבע שעה 20 דקות בית מרקחת או בחנות או בכל מקום אחר, יש לי חשבון למה מתעכב. האדם לוקח את זה בקלי קלות, לוקח את זה בחשבון, הוא מוגן ושמור. אבל אם הוא מתעקש, לא להאמין בזה, וזה אנשים רעים, אנשים לא טובים, יש לו תלונות כל הזמן. תמיד יתלונן, תמיד יצא לו הפוך. אז אם אדם, כשהוא יש לו כל איסור שיכול, כל בעיה שיכולה להיות, מקבל אותה באהבה ובשלום, עובד את האיסורים באהבה ובשלום, הקדוש ברוך הוא באיזה שלב ירחם עליו. כשאדם עובר ועוד תקלה ועוד הפרעות ואיסורים וכאבים ואין פרנסה פה ואין פרנסה שם והכל בדוחק וכל בקושי, האדם הוא לא מתלונן. הוא אומר תודה לך הקדוש ברוך הוא, מודה לך מאוד לפה שם על הכל. ריבונו של עולם, כמה פעמים כאלה שאדם לא מתלונן וכאוב אבל לא מתלונן, יום אחד הקדוש ברוך הוא לא הרבה זמן, זה לא שנים ולא שבועות, מחזיר לו הכל לטוב. הוא אומר היהודי הזה עובד כל הישראלים הקשים עם כל זה הוא סובל ושותק הוא אומר, תודה לקדוש ברוך הוא שאני נושם וחי ומקיים. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? עוזר ליהודי הזה בלי סוף. זה אמונה בורא עולם ב-100%. להאמין בקדוש ברוך הוא, אתה מתפלל אליו ולומד תורה ועושה חסד ומצוות וחסדים ודברים טובים, גם זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אבל האמונה החזקה ביותר, מקבל את האיסורים באהבה, מקבל כל מה שקורה לך באהבה. זה אמונה החזקה ביותר שיש. זה הגוף מתייסר, ואתה מתייסר, ואתה קשה לך, והיצר מפריע לך, וזה מפריע לך, זה קשה מאוד. אדם לומד, לומד, אז הוא נח ולומד, לומד. אבל כשעובד יישואים קשים, הוא מקבל אותם באהבה. זאת אומרת, הוא מקבל שהקדוש ברוך הוא, מה שנותן לו הקדוש ברוך הוא, זה טוב. אז הוא מאשר ומאמין בקדוש ברוך הוא. אם הוא לא מתלונן לבורא עולם, אז הוא מאשר שהקדוש ברוך הוא מאמין בבורא עולם. אבל אם הוא מתלונן, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה, הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה לי, מה עשיך? הוא לא מדבר אליו ישירות, אבל הלב שלו משדר את זה, תת המודע שלו, הלב שלו משדר, המוח בפנים, משדר לקדוש ברוך הוא בלי דיבורים, מה עשיתי לך ולמה אני סובל. אבל אם אדם יבין, אם בכל זאת הוא סובל, כל מה שהוא עובר, הוא אומר, תודה הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא באיזה שם יעזור לאותו יהודי. אדם עכשיו עושה זיווגים. האדם עושה עכשיו זיווגים או הריונות, מה שרוצה, או הקרוב שלי, מה העניין? מבקשים בורא עולם. כל אחד יכול לבקש, כל הבקשה צריכה להיות מעומק הלב והאמת. מבקשים בורא עולם, אבא שבשמיים רוצה זיווג. אדם גם שהוא רוצה זיווג, הוא פרנסה, הקדוש ברוך הוא, יש לו שפע לתת בלי סוף. הקדוש ברוך הוא לא קמצן ולא סוגר ולא נותן עד בלי די. אבל מה רוצים איתנו הקדוש ברוך הוא שתבקש? כמה הקדוש הוא מתחנן לעם ישראל שיבקשו ממנו בקשות, כמה הוא מתחנן ומשתוקק שעם ישראל יבקש ממנו בקשות. אם האנשים היו יודעים, כל הם מבקשים. לא יודעים, מה, הוא שומע אותי?
הוא אומר, עזור לי, ביקשתי לנו פעמיים, הוא לא עושה לי חשבון, אני פסול. אני לא שווה כלום, חס ושלום. לא נכון בכלל. אדם שלא שומע תורה ומצוות, שהוא לא יודע, לא מבקש מבורא העולם, זה כבר אמונה בקדוש ברוך. זה כבר מאמין בקדוש ברוך, זה שמבקש ממנו, זה כבר מאמין בו. אם הוא מאמין בו, אז יש לו הכל. אם הוא לא מאמין בו, גם שיהיה גדול בתורה ולא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא לא מאמין. אז מה, אז כלום. לא יודע מה זה כלום. אז זה לא, אז האיש הזה שלא שומע תורה מצוות, מבקש מבורא העולם בקשות, מבקש ממנו זיווג, פרנסה, בריאות, מה שהוא רוצה מבקש, מקבל. אז יגידו לו, לא חכה, אתה לא דתי, חכה בתור, עד שזה תדיח לך, אחר אני אדבר לך, אענה לך. זה לא נכון, אין קשר בכלל. אין קשר בכלל, כל היהודים משמות הם בנים של הקדוש ברוך. אז יש חוזר בתשובה, מגיע את כיסא הכבוד, ואלה שכל היום מתפללים ולומדים תורה, מגיעים, אז הם צריכים להגיע. אז זה יכול להיות, עכשיו הוא חוזר בתשובה, מגיע עד למעלה. מה, למה ככה הקדוש ברוך הוא? הבן הזה שחוזר בתשובה היה בבוץ ובחושך ובסתרא אחרא והיה מסובך עם עצמו. הוא עוזב את כל עבודת התהילים הזאת, עוזב אותה ובא, פותח דרך לכיוון הקדוש ברוך הוא. אין כוח כזה בעולם. זה הדבר הכי חזק שאדם יכול לעשות. לעזוב את כל העצבים, מתחים, עצבות, הדברים הלא נעימים, הלא טובים, עוזב הכל, אומר לי, היום אני בא לקדוש ברוך הוא, נדבק אליו, זהו, עזוב. אנחנו יהודים, אין כלום. יש רק הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא את הבן שלו, שהוא עוזב את כל המלכי חבלה ואת כל הדברים הרעים, את כל הסיטרה, עוזב הכל, ומחליט להשתנות ולך לכיוון חדש. אז הקדוש ברוך הוא מחכה לו, מחבק אותו, מקבל אותו, גם שהוא לא למד תורה ולא למד תפילה, כלום לא עשה, החליט, המוח והלב החליט לחזור לקדוש ברוך הוא, זז מהמקום השלילי הלא טוב, עוזב את המקום, הדברים הרעים, המעשים הרעים, כל מיני דברים לא טובים, עוזב אותם, בא אומר, אני מהיום אני מתחיל, לא משנה איזה גיל, 80, 70, 20, או 30, לא משנה איזה גיל לבן אדם. פונה ימינה לכיוון הקדוש ברוך הוא, פותח לו פתח הקדוש ברוך הוא, מחבק את הבן אדם, את היהודי הזה, ושומע עליו, מגן על מלאכים, לא, לא צריך, לא צריך. לא, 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 לא. אני אהיה, אני אהיה את הכל. תודה רבה. הקדוש ברוך הוא שהיהודי הזה שחוזר בתשובה שהוא מחליט לבקש מבורא העולם בקשות לעזוב את כל העולם השחור הזה והוא בא לכיוון הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא עושה לו נס גדול מאוד מלאכים מלווים אותו בתנאי זה אמיתי מהלב בפעם אחת ויש כאלה חוזרים בתשובה בשלבים מתחיל בהתחלה, מה זה התחלה לחזור בתשובה, הדבר הראשון והטוב ביותר זה לעשות, לשמור שבת. לשמור שבת, תונח בשבת. זה הראשון לפני הכל. שמירת שבת, מקבל נשמה יתרה, מקבל כוחות שבת, מקבל רוח קדושה בשבת, מתכנס בשבת, מבית הכנסת, מהקהל, מהשכינה, מהכל, וככה עוד שבוע, הוא מזדכך, אך תפילין לאט לאט, אם יכול גם תפילין מצוין. אבל חזרה בתשובה שיש בשלבים, יש שאדם חותך מקצה לקצה, עד קצה הכבוד. בשלבים הוא מתקדם, משמיים עוזרים, גם זה עוזרים, גם זה קבל עזרה, אבל לפי השלבים שלו. אבל חזרה בתשובה מקצה לקצה, כל העוונות שלו, וצריכים זה מתוכו. סוגרים אותם בקבוק, זה המקק, שנבין מה זה בדיוק. ואם הוא עובד שנה, שנתיים, שלוש, הכל בסדר, המשיך עם בורא עולם, כל העוונות שלו נמחקים, כאילו לא היה כלום. יפתח לו עולם חדש. כל יהודי הקדוש ברוך הוא שומע אותו יכול לבקש בקשות. אדם עכשיו עושה זיווג, יש לו מחלה הכי קשה שיכול להיות. הרופאים מרים ידיים, מי זה הרופאים? זה בני אדם. מה זה רופא? מקבל מלאך משמיים, עוזר ליהודי, לטפל ביהודי. הרופא זה לא יגיד, הרופא זה מומחה, והרופא זה מומחה, וזה יותר מומחה, אז בסוף יש הרבה חולים, כמה יש הרבה מומחים? שתיים, שלושה, עשרה. מה עושים עם כל עם ישראל? מי שלו כסף אז הוא יגיע לרופא הכי טוב. אז הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים בתוך הרופאים ומרפאים את היהודים, מי שלא יודע. זה רופא יהודי או רופא לא יהודי, לא משנה מי... זה הדור, זה המצב שקיים כרגע. אז הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים משמיים לרפות את היהודים. אז הרופא הזה מומחה יותר, פחות מומחה. אז זה מי שאין לו ברירה, אז מיליונים שהם לא יכולים להגיע לרופאים הכי
הכי גבוהים לשלם פרטי, אז מה עשו? לא יחיו רק העשירים, לא ככה. אז ריבונו של עולם, לפי הרופא שהוא, אם זה מהלב שלו, מטפל בבן אדם, קבל את עזרת שמיים. אם הוא מזלזל באנשים, אז הוא קבל שם עזרת שמיים. אז ישר הרופא הזה מתפטר, הוא הולך מהמקום. אבל היהודי שמבקש מבורא עולם בקשה, הוא אדם חולה עכשיו. יש לו מחלה הכי, לא הכי טובה בכלל. מבקש מבורא עולם להיות בריא. אבל הרופאים אומרים לך סיכוי. ולמעלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא הכל יכול לעשות. אז אתה בא לבקש לנו בקשה מבורא עולם, אתה אומר, מה? הרופאים כולם אמרו שיש לי מחלה קשה מאוד. מה אני מבקש ממנו? מה אני צדיק? מה אני משה רבנו? מה אני מבקש ממנו? מה, שמעתי בכלל? עזוב, תן לי לישון ולגמור ולמור, נגמר החיים. אז אם האדם הזה לא מתייאש, מדבר עם בורא עולם, הקדוש ברוך הוא שומע את הלב שהוא מדבר באמת, אבל אמיתי, ילד חולה באיזה מקום משנה, חולה. הוא עד קטן, ואמא יש הכוחות לבקש בשביל הבן שלה להחיות כל דבר בעולם. לאמא יש כוח לפתוח שיש שמיים, תרופות, מלאכים, הפוך עולמות. הבן שלו מרגיש טוב, מבקש מבורא עולם, אבא שבשמיים תביא שהבן שלי יקום עליי היום הזה. הבן שלי יקום. הבקשה, הקדוש ברוך הוא, אין לו בעיה להחליף נשמות, להקים אנשים. ביפן נתן ביתה ביפן, נתן מכה ביפן, זה בקבלה כתוב בעיתות, שנותן הקדוש ברוך הוא בברכיים. נתן, זה גם ברכי יפן, נתן מכה ביפן, פרק את כל יפן. עד עכשיו יפן מסתבכת מיום ליום, לא תצא מזה לעולם. יפן העשירה שילמה 300 מיליארד דולר בינתיים. מאוד, זה כמובן תקציב, לתקן מה שקולקל שם. אז ריבונו של עולם, מה, הוא יכול להוסיף יפן בצונאים ולא יכול להציל ילד קטן, יכול להציל אותם? או אדם, שאישה תהיה בריון, מה, הקדוש ברוך הוא, מה הוא לזה, הוא לא יודע. הכל לא יכול לעשות. אז אם יש חשבון למה זה ככה חולה ולמה זה ככה ולמה ירון תעקב, חשבון שבורא עולם. אז גם יבכה ויצחק לא להם ילדים, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אם יתפללו זה על זה, עד שהקדוש ברוך הוא נותן להם ילדים. אבל אם אדם יושב ככה, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן דברים שלא נותן לאדם כדי שיבקש ממנו, עושה את התפילה שלו. לפעמים אדם עושה דברים באיזשהו בית, כל אחד שלום, דברים לא נעימים. עושה את התפילה של אבא שלהם, אז שיחזרו בתשובה, יתפללו אליו, שיבקשו ממנו, שיעשה להם ניסים ונפלאות. הקדוש ברוך הוא אוהב לעשות ניסים, הקדוש ברוך הוא אוהב לעזור, כל הזמן לעזור. אין אצלו מעצור פה בעזרה, רק אנחנו לא יודעים שהוא יכול לעזור בכל מצב. הבעל אדם חולה, מבקש כבר אבא שבשמיים, מבקש פשוט. לא סיסמאות ולא ייחודים, לא כלום. מה הקדוש ברוך הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו? מה צריך לעשות פטנטים וכל מיני טריקים כדי שכל מיני תפילות מיוחדות? אתה מדבר איתו ישירות, אבא שבשמיים, אני חולה, אני רוצה לחיות. אתה נוגע ללב של בורא העולם, לא בן אדם, אלא אתה מבין מה זה, הוא רחמן, אין רחמן כזה בעולם. אז הקדוש ברוך הוא הרחמן הכי גדול בעולם. אתה מבקש ממנו בקשה שאתה מבקש ממנו, נותן לך הכל. אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות אותו. רק לנו יש מוח כזה קטן שאין בו כלום, מבינים כלום, לא מבינים מה כוחו של בורא העולם, לא מבקשים ממנו. מה אני מבקש ממנו? שמע אותי? מה אני גונב, משקר, מרמה, מלחם? מה איפה שמע אותי? מה הקשר בכלל? זה לא שייך לכלום. אז יש צדיקים גדולים שיש להם קשר, צינור נקי בשמיים, בקשה שלהם יותר גדולה. אבל גם זה שאין בו כלום, שהוא חושב ככה, שהוא ראש, שהוא עובד תורה ומצוות, ומבקש מבורא העולם בקשה, הוא לא שמע לו. מה הקדוש ברוך הוא שומע? הוא שומע את כולם, אין מישהו לא שומע אותו. עכשיו מדברים ודיבורים, גם אותם הוא שומע. מדברים בכל מקום, שומע את כולם. תלוי מה אתה מדבר. אתה מדבר דברים שעשית לאחרה, הולך לעשית לאחרה. שומע אותך יצרה, מדבר דברים טובים, שומע אותך יצרה טוב. הקדוש ברוך הוא שומע אותך, לא יצרה טוב. מה עליו הוא שומע אותך, מה על יצרה טוב. הדיבור של היהודים, שירות לקדוש ברוך הוא. עוקף את הכל. אז תלוי באדם בעצמו. אדם עושה סיווגים, מוצא מישהו להתחתן, או מישהו להתחתן, יושב בבית, יחכה לנס, לא יבוא לנס. צריך לעשות השתדלות, לבדוק, להתפלל, לקראת נרות שבת, לבקש נרות שבת, לקושי עשירים, להתפלל לבורא עולם, לבקש מהקדוש ברוך הוא, שיש את הזיווג, אבל גם לעשות פעולה מעשית. לא יכול אדם לבקש זיווג, הוא יושב וינוח בשפה כל היום, הוא ילמד ויגיד את הזיווג, יגבו מהחלון, מאיזה מקום, מהדלת. השם מספק זיווגים, הוא ישר לזיווג. אז אין דבר כזה בעולם. הקדוש ברוך הוא
לא יזיז אותך מילימטר אחד מהמקום שלך, אם אתה לא תזוז. שיהיה אפילו אתה תהיה, לא יודע, תהיה האדם הכי חכם בעולם, הכי צדיק בעולם, אם אתה לא עושה פעולה קדימה, הקדוש ברוך הוא מתערב. משה רבנו בנקר עד ים סוף היה מדבר עם בורא עולם, מתפלל, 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 הים לא זז כלום, מתפלל, צועק, שבח כל השמיים, כלום לא זז. אמר לו הקדוש ברוך הוא, במקום להתפלל אתה, עשה מעשה, תעשה פעולה, עשה פעולה בוא נפתח. אז זה, בגלל זה צריך אדם לעשות השתדלות. בלי השתדלות, אדם לא עושה השתדלות, פותח פתח קטן, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. למה? כי הקדוש ברוך הוא קבע בהתחלת העולם שזה בחירה חופשית. קבע שזה בחירה חופשית. בחירה חופשית הוא לא מתערב בחירה חופשית, הוא לא מתערב בבן אדם, בוחר ימינה, שמאלה, לא רוצה להתפלל, לא רוצה לאכול, רוצה לאכול, לא רוצה לברך. אדם עושה מה שהוא רוצה הכל. ריבונו שלנו לא מתערב כלום באדם, ביהודי. אבל אדם בוחר לאן שהוא הולך, הוא אוהב, זה בידיים שלו, זה במוח, במחשבה, מה שאתה עושה, זה ככה, יהודי היקר שלי, הדרך פתוחה לפניך, בוא ראש בראש, בוא תמולי, לא מולי, סע קדימה, תעשה מה שאתה רוצה. אם אדם עכשיו, למה אני מדבר עכשיו, כדי לחזק את הקהל, שיחדות, אהבה, שלום, להבין מה רוצה לטעון בעולם העולם? ואם אדם הולך בדרך הטובה ונכונה, בחר טובה, דרך טובה, נדבק בקדוש ברוך הוא. בוחר דרך רעה, הוא בחר אותה הוא. זה לא בא מלאך מהשמיים, אומר לו תגנוב, תשקר, תרמה. מלאך רע כן בא אליו. מלאך טוב, הקדוש ברוך הוא לא משכנע את אף אחד לעשות רע בעולם, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא מחטיא אנשים אף פעם. הקדוש ברוך הוא לא עושה רע לאף אחד, אדם בעצמו עושה רע לעצמו בעצמו. אז אם יש אדם שאנחנו בדרך היושר באמת, עד סוף השנה כיפור, שנה מגיע לכיפור, וכיפור, ראשונה, קובעים לו שנה הבאה לו שפע של שפע. כי כל השנה הזאת הוא סבל, סבל, והוא הלך בדרך היושר באמת. אם אדם הולך בדרך השירית לא טובה, מגיע לכיפור, שנה הבאה אצלו, ישלם את כל דריבית דריבית על מה שעשה. עשה מעשים רעים, יצא מלאכים רעים, עשה סיבוכים בשמיים, לעצמו, לנשמה שלו, קליפות, הפרעות, דברים קשים עוד בעולם. אז הכל חוזר לה וחזר לה. אף אחד בעולם לא יכול לנצח את הקדוש ברוך הוא. חושבים שאנשים יכולים לנצח אותו, לא רואה אותם. יש כאלה אנשים שהם עושים מעשים לא טובים. והקדוש ברוך הוא בשמיים חכה, משלם, מסתכל לו, מתי יחזור אליי בן? והבן של הקדוש ברוך הוא רואה שהוא לא נענש, הכל בסדר. לקח עוד חלק, לוקח פה, לוקח שם, בלי... גונב הכבוד, והמעים, לא משנה מה עושה. הוא רואה לו קורא לו כלום, אז הוא אומר, אין הקדוש ברוך הוא. מצד אחר, הקדוש ברוך הוא חס ושלום, מחכה בשמיים, מתי יחזור בתשובה, מעריכה. נו, יהודי, מתי אתה בא אליהם? מתי אתה בא אליהם? יהודי ממשיך, הוא אומר לו, קורא לו כלום. שעובר זמן, ואחר כך הכל חוזר אליו, כל מה שעשה, מעשים הלא טובים, חוזרים אליו. אחר מגיע לאיזה גיל מסוים, אני היום חוזר בתשובה, זה מספיק. לא יכול עוד. אז לפני שאדם עושה טעויות, לחשוב פעמיים מה הוא עושה, פותח בדרך הטובה, ירווח את השקל ועוד שקל ועוד שקל, שזה בש, זה ברכה. מרוויח דבר בלי להזיע עליו, או לקחת אותו בלי להזיע, לא דרך חוקית, או דרך נכונה, דרך, לא דרך טובה, לא הזעת עליו, אתה תשלם אותו פי עשר. אתה מקבל קצת במעט דרך טובה, אבל בסופו של דבר זה יש ברכה בכסף, ברכה בכל, ברכה בכל המעשים. אז זה ריבונו של עולם, שנבין מזה הקדוש ברוך הוא רחמן שברחמנים הגדולים יותר בעולם, אין דבר כזה בעולם. וצריך אדם לבקש ממנו בקשות, גם פרנסה. לבקש פרנסה, אין פרנסה. הקדוש ברוך הוא שבא ילדים, אני רוצה שתשלח לי פרנסה. דבר את האמת, לא הסיפורים, לא תגיד שאלה טובה, לא לענה לי. אתה אומר ככה כן לענה לך. אתה מתרכז, מדבר על ריבונו של עולם, יש חדר לבד, אם שאתה רוצה לדבר איתו, לא שעות, חמש דקות. אבא שבשמיים אני רוצה, יש ילדים, יש לי משכנתה, קניתי רכב, קניתי פה, יש לי חובות, הסתבכתי, תעזור לי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה הבנק הכי חזק בעולם. זה הכל הבנקים שבעולם, לא, לא, יש לו אותם שלא. אבל מה, איך הקדוש ברוך הוא יביא כסף לבנק? מאיפה יביא בשמיים? מה, המחשב בטוב יפיס במקום 100,000 שקל מינוס 200,000 שקל זכות? מאיפה יביא את הכסף? זה הסודות הגדולים שבורא העולם שלא מגלה אותם. אנשים לא יודעים את זה. אז אדם שהוא בא פרנסה, מבקש פרנסה לכל הילדים בארץ. גם שיגידו יש מיתון, אין מיתון. המקום הכי חזק בעולם של פרנסה זה את ישראל. המקום הכי חזק בעולם שיהיה לו כלכלה בלי לעצור זה מדינת ישראל. כל המדינות בעולם, הכלכלה תרד, יהיה להם מיתון ויתפרקו. מדינת ישראל, בזמן כזה עכשיו, בזמן של גאולה של עם ישראל, יהיה פרנסה לכולם. רק אדם צריך להתאמץ ולשאול ולבדוק, לא יושב בבית ויגיד לבוא פרנסה משמיים, פרנסה כן באה משמיים, אבל אדם צריך לקבל אותה, לעשות השתדלות,
ייסע לפה, יתקשה לפה, יבוא לפה, יעשה פעולה, יעשה משהו מעשה, יעשה משהו בהשתדלות, אדם הזה השתדלות, פותח פתח קטן, הקדוש הוא פותח לו, שאלה שמיים. אז המצב הזה שנמצא בעולם כולו, כל העולם כולו, דעת ישראל זה כמו תיבת נוח, כל העולם כולו טוב עבור אם אתם לא יודעים. יש בלבן 60 אלף טילים, בסוריה יש להם טילים כימיים, במצרים כל מיני מה שיש, באיראן, אז הקדוש הוא מספח אותם בתוך עצמם. רוצים להקים מדינה פלסטינאית, זה הדבר הכי גרוע בעולם. מה שקרה אתמול בסוריה, כל המקומות האלה. אז זה גם זה מבורא העולם, זה כאילו זה מהם, זה מהקדוש ברוך הוא. שעם כל זה שיש, הקדוש ברוך הוא מסכסך בתוך סוריה, סוריה, הקדוש הוא מסכסך ביניהם, הורגים אחד את השני, יורים, איך זה יכול להיות? יורים אחד, בסוריה הורגים, עד עכשיו, הרגע הזה הורגים, יורים, לא מפרסים כל דבר, אומרים, הרגו 200, הרגו 2,000. מי יספר את האמת? למה יספר את האמת? מה, מי? הכל סוד בסוריה. אז גם בלוב, גם במרוקו, גם בטוש, בכל המקומות, יש סכסוכים, כל זה עושה הקדוש ברוך הוא. כשהוא אומר ליהודים בעולם כולו, רק המקום, דנצר, המוגן, המוגנת. אז באמריקה יש שם הכלכלה תיפול, ונופלה, ותיפול, יש לך ליפול. והיהודים יש כמה מיליונים של יהודים, צריכים לבוא לתת ישראל, איפה יגורו, מי יגורו שאיפה לגור, יבואו כולם מאמריקה, מאירופה גם יבואו לתת ישראל. זמן הזה, הקדוש ברוך הוא עושה את כל הניסים הגדולים בעולם, ועם ישראל, עם ישראל חיילי צה"ל, ברוך השם, שמורים ונחים ועושים מה שאפשר לעשות, אין מלחמה עם סוריה, לא עם לבנון, לא עם אף מקום אחר. הקדוש ברוך הוא עושה מלחמות ישראל, אנשים לא כל כך מבינים מה קורה. סוריה זה מדינה מעצמה גדולה מאוד, קשה מאוד. זה לא עזה. סוריה זה דבר קשה מאוד, זה על מ-73 אין מלחמה שם. הנשק, בין נשק, בין תחמושת אין סוף. זה לא יגידו צה"ל חזק מאוד, יש להם טילים היום. חזק או לא חזק, טילים באוויר נשלחים. נשלח אליהם הם. אז בלבנון, רק בלבנון 60 אלף טילים. מגיעים עד 400 קילומטר. יכולים לשגע עולם שלם. אז הקדוש ברוך הוא סוגר אותם ונוהל אותם וסוגר אותם. הקדוש ברוך הוא עושה עבודה בשביל עם ישראל, מגן על עם ישראל, מי שלא מבין את זה. ריבונו של עולם מגן על עם ישראל. אז מה שעושה הקדוש ברוך הוא בעולם כולו, הוא נותן רמזים ליהודים שיבואו לארץ ישראל. יפן, מקום כמו יפן, נגידו כמה שיהודים שם. הוא נותן להם מכה, ואחרי מכה ומכה ומכה, והמשיך לתת להם עוד פעם על אדמה, ועוד פעם על אדמה, ועוד יותר להם עוד, עד שיהיה לכל העולם מה עושה עם יפן. כי יפן חשבה שהיא המלכה של העולם, המלך של העולם. עשה את הקדוש ברוך הוא כלום. מכוניות, מי שהיה במים, שיחק היה עם הצונאמי שהיה, משהו מפחיד. אז מה יכול לעשות צונאמי, ויכול לעשות באמריקה, 14.5 מטר נעל, שעלה על גדותיו, הכל מהקדוש ברוך הוא. מה סתם עלה עכשיו הזמן הזה? למה לא לפני 20 שנה? למה עכשיו כל מה שקורה עכשיו? למה עכשיו התקופה, שנה וחצי האחרונה, מה שקורה בעולם כולו? למה עכשיו? למה לפני 20 שנה? למה לא עוד 40 שנה? למה עכשיו? כל מה שקורה, התסבוכות שקורה. הדלק שהיה במטוסים, הדלק ששבוע שעבר במטוסים, באלעל, זה יכול להפיל מטוסים, אלפים מטוסים מנופלים. נס גדול עשה הקדוש ברוך הוא, אבל לא האמינו שזה היה נס, כי אף מטוס לא עלה עם הדלק הזה. אם היה חס ושלום מטוס קורא לו משהו, קרה משהו, זה יכול להיות. אבל לא קורה, זה היה ניסים גדולים, הקדוש ברוך הוא מגן על עם ישראל. ואנשים יודעים שהקדוש ברוך הוא גילה להם, יכול לא לגלות להם. האיש הזה שגילה שבא בדלק של המטוסים, יכול לעשות סרבור הקדוש ברוך הוא, הוא לא רואה אם תדליקים מטוסים, סע. מטוס היה מאמרים נופל בדלק. לא היה מזהיר, נופל במקום, נכבאים המנועים, נתפרק במקום. וחי, גם התפוצץ בכלל. אז יש בו 600 איש, 400 איש. אז מה, להרוג 400 איש מכה אחת. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול, אבל לא יודעים, כי לא קרה כלום. אבל זה נס, אם זה היה קורה, אז אומרים, לא נס, כי זה קרה. אבל מה עושה ריבונו של עולם? לא קרה למה עושים כלום, גילו את העניין הזה, זה נס. זה לא סתם גילו, זה לא מקרה. הדבר כזה, דבר כזה גדול מאוד, שהצלה של אלפים של בני אדם. אני לא עושה, כל דקה עולים מטוס, 400 איש, 10 כאלה, 4,000 אנשים, 20, מי יודע איפה יכול להגיע? באמצע נלך לאמריקה נופל. ויש טיסות לכל מקומות. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול וגילה לעם ישראל שהבעיה עם הדלק. אז הרבה דברים עושה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מגן על עם ישראל, מגן ומגן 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 כל הזמן.
אבל הוא לא עושה רע שהוא מגן. צריך להבין לבד שהוא מגן. אז מה רוצים איתנו לקדוש ברוך הוא? אומר להם, הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אני מגן על עם ישראל, אני רוצה להביא לכם גאולה, אני רוצה להביא לכם משיח שנהיה את עם ישראל, את העולם כולו, אני רוצה שיהיה טוב בעם ישראל, אני הולך להרוס את העולם הרע הזה, הוא מפרק אותו. והוא מפרק אותו. אז אנשים לא מבינים מה, יפרק אותו, איך יפרק אותו? הוא מפרק אותו. הוא יביא על הגעש מיום ליום יותר קשים, ושיתפון יותר, לא בארץ, בעולם כולו, שלא יהיה בארץ, שלא יהיה כלום בארץ, הכל בעולם כולו, גם מזעזע את העולם של היהודים יבוא לארץ, וגם לא את עם ישראל, כוחו של בורא עולם שיגידו, כל העולם אומר, יש מנהיג הקדוש, מנהיג את העולם. זה מה שיוצא מאיתנו הקדוש ברוך הוא שנבין, ונחזור בתשובה שמה. מה רוצה הקדוש ברוך הוא? אנחנו הילדים שלו. הוא רוצה שאנחנו מאוחדים, יהיה מנוקדים, אוהבים זה את זה, לרחם את זה על זה. זה ניסים נפלאות, אם יהיו אנשים ככה, שירחמו זה על זה, ובטרו זה לזה, ויתנו זה לזה, במקום לקחת, ויתנו לו עוד. זה ניסים גדולים. זה מה שיוצא הקדוש ברוך הוא. אז אנשים הרבה, יש להם הרבה בעיות, דוגמה. אז יש דבר שיש נוסחה טובה ביותר בעולם, זה שלום בית. בעל ואישה שביניהם שלום בית, בטרים זה לזה בבית, לאישה יש כוחות, כמו 100 בעלים. לא משנה איך היא תראה, יש להם כוחות אינסוף לאישה. יש לה עזרת שמיים אוטומטית. לאישה יש כוחות אינסוף, כי מקבל את עזרת שמיים. אתה לא יודע מה יתעשה במעצבים, או ברחמים. או דברים טובים, אתה לא יודע פעם איזה כיוון היא הולכת. אז יש שלום בית ובית. בעל ואישה יש שלום ביניהם, יש ברכה בבית, הילדים מוגנים, יש בית, משלמים משכנתה, חשמל, מים, הכל, יש פרנסה לבעל, הילדים, הכל עובד טוב. שיש שלום בית בין בעל ואישה, האישה, כל המילים זה דין, והבעל הרחמים, שניהם מתחבאים ביחד, מודדים שכנה לבית, יש שלום ביניהם הכוונה, החיבור ביניהם זה השלום, יש שכנה בבית, שיש שכנה בבית, אין דבר שיכול לפגוע בבית. זה לא שכנה יום אחד להפסיק חודש ימים. זה כל השנה רצוף, זה יכול להיות כל יום, זה לא שייך לכלום. שיש שלום ביניהם, והאישה מבינה אותו, ועזר כנגדו ועוזרת לו, והוא עוזר לעצמו גם כן, והוא עוזר גם לאשתו, שזה יהיה הדדי ביניהם, שלא יהיה צד אחד, האישה אשמה, או בעל אשם לא. ששניהם ביחד ותרו זה לזה, ואין צורך להתגרש. לא, הקדוש ברוך הוא חופה וקידושים בעצום, ואומר את החתן ואת הכלה. רק מכירים מיוחדים ושונים. אז ריבונו של עולם מבקש מהעם ישראל, מהיהודים, גויים ממנו, אין לו קשר איתם. יש לו קשר איתם, אבל הם אחרים. אבל שכנה שתהיה בבית, שיהיה בית בעם ישראל, שיהיה בו ברכה והצלחה, חייבת שלום בית. אם יש ילד אחד או 20 ילדים, שיהיה שלום בית, בעל ואישה גם 60 ו-50 ו-40 ו-20, לא משנה מה הגיל שלהם. כששלום בית עם בעל ואישה, יש ברכה בבית, שכנה בבית, והילדים מוגנים, והילדים שמורים, ויש פרנסה, ויש בית טוב, ויש אין הנרה בבית, ואין מזיקים בבית, אין כלום. זה כאן מזוזות, צעקות, בסדר. אבל אין אנרגיה לא טובה, אולי למי ככה יותר טוב. הכל טוב. ואם אין שלום בית, הבעל רבע נהיה, וישנתי את רבע, ואין להם חשק לחיות, ואין מס להם, והילדים עצובים, וכל הבית עצוב, והקירות עצובים, והכל עצוב, והכסף עצוב, הכל לא טוב. המקרר חולה, הכל הבית חולה, הכל הבית בלגן. שבעל משלב ביניהם, הבית כמו קרק, אין בו כלום. כאילו אין כלום בבית. ואם יש בעל ואישה, יש שלום ביניהם, יש שלום בית, בעל ואישה, הבית מלא הור, מלא טוב, הכל מצליח, הכל טוב, שמחים, בריאים. יש נשמה במקום, יש חיות במקום, הכל מצליח להם. איך עושים שלום בית? מוותרים. לאישה יש כוחות לעזור, באה אישה בעולם הזה לעזור לבעל שלו. האישה מכירה את בעלה מכף רגל עד ראש. יכולה לעשות מבעלה מלך, ותהיה מלכה, יכולה לעשות ממנו כלום, אז גם זה חוזר בחזרה. אז זה נשים את האישה, אז גם הבעל צריך גם לעזור לאישה שתעזור לו. לא יכול רק הבעל, האישה עוזרת והבעל יושב בצד. היום המצב של היום, האישה גם עובדת, הבעל גם עובד. זה דור כזה של עכשיו, שגם האישה עובדת, זמן כזה. זה לא לכל החיים, עובד משנה מתגלה, יפסיקו לעבוד אנשים. אבל כרגע זה המצב, קונים בתים, קונים מכוניות, עושים חובות. אז האישה גם עובדת, אז הבעל עובד, אז לחשב, זה בזה אין מה לעשות. זה לא היה כמו לפני 50 או 100 שנה שאנשים לא היו עובדות בכלל, רק בבית כל היום, והבעל עובד, מפרנסה וחוזר לבית, האישה כל היום בבית. האישה מגדלת את הילדים, זה היה אלפי דורות, אלפי שנים ככה עולם היה. רק המאה או ה-80 שנה אחורה, אז גם נשים יצאו לעבודה, לצבא, בצבא, חיילות, זה רק 80 שנה או 70, שהמצב כזה, בכל העולם הכוונה, לא רק בישראל. אז ריבונו של עולם,
הקדוש ברוך הוא רוצה מעם ישראל שהוא באחדות, באהבה ביניהם, יהיה שלום ביניהם. בית הכנסת מתפלל, החזן מתפלל בית הכנסת, צריכים אנשים להיות בשקט. החזן מזכה את כולם, הם מתפללים גם הם איתו וגם הוא מזכה אותם. הם מפריעים, הוא לא יכול לזכה, זכה אותם. גם בשבת, בשבת הרבה יותר קשה, אסור לדבר בית הכנסת בשבת, בכלל אסור, בית הכנסת אסור לדבר, ספרי תורה, שכינה, יש בניין, אסור לדבר, דברים בטלים. אפשר לדבר דברי תורה, דברים טובים, אפשר לדבר הכל. ואתם אחרי מה לדבר, אסור. אתה מדבר מפריע, זה חוזר אליך בסוף, איך עשו, אני לא יודע. אבל זה חוזר. אז יום שבת, אנשים רוצים לשמור יום שבת. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, לעם ישראל, תלכו בחוקות שלי. תלכו בדרך שלהם, לפי ההלכה שלהם, מוליך אתכם. תלכו בדרך הטובה ונכונה, יהיה לכם שפע, שפע עד בלי די. הולכים עקום, הולכים לטוב, צריכים בעיה עם עצמכם. אז יום שבת, אדם שומר שבת, שבת זה יום הטוב ביותר שקיים. אין יותר טוב שבת בעולם, לא קיים. חגים, כיפורים, פסח. אבל יום שבת זה יום שהקדוש ברוך הוא אומר לך, יהודי יקר שלי, אתה כל השבוע בורח ממני, ואתה עייף ולא יכול ולא מתפלל בכל השישה ימים. מגיע יום שבת, אתה, הכל עליי אומר לך. הכסף של הבת עליי, האורחים עליי, הכל עליי, אל תדאג. יש לך תקציב לקבל מיום ראש השנה עד ראש השנה, בשבתות, מה שאתה מבזז יותר, אתה מקבל ממני יותר. זה הקדוש ברוך הוא אמר את זה בפירוש, כתוב. כל מה שאתה מכין בשבת ואורחים ואנשים, זה כאילו כביכול הרבה הוצאות, הכל משלם לך הקדוש ברוך הוא בתקציב. זה מחוץ לתקציב השנתי שנותן לך אותו לפי מה שבדק אותך בראש השנה. אז יום שבת זה יום מנוחה לעם ישראל, ואדם שומר שבת כהלכתם, הוא מכפר על העוונות של השבוע שעבר, ופותח לו שבוע ימים יפה ומוצלח. ואם הוא חס ושלום בשבת, הוא מדבר בשבת בכנסת, או בוויכוחים, מדבר דברי עבודה בשבוע הבא, ולא שומר שבת כהלכתה, הדלקתי אור, אז מה? הדלקתי להחזיק חשמל, מה זה חשמל? זה כלום, כפתור, סך הכל, מה זה מאמץ? אז מי שומר שבת כהלכתה כמו שצריך, שבוע הבא, בא לו שבוע מבורך וטוב. ואם הוא מחלה את השבת, השבת יש בכוח, יש בתברכה, שמזכה את האדם שבוע שעבר לפני זה, כל השבוע שמזכה אותו מהעוונות, כמה שאפשר וכמה ש... מה ש... מה שאפשר לזכות, ושבוע בא לפנינו ממות שבת, בא לברכה, יום שבוע אותו מבורך, הכל המטמון, הכל הברכה בשבת שהיה. אם הוא עשה שלוש סעודות, ושר, ולמד דברי תורה, ולא דבר, לא דבר וחול, והלך לבית הכנסת עם עניינים, מתפלל, ושמע את ספר תורה, ומוסף, מנחה, וערבית מתפלל, ונח בבית ראשון גם כן, למד תורה, ואהבה ושלום, ושיחקו, וטיילו, לא דיברו דברים רעים, לא מריבות, לא עצבים, לא כלום. שבוע הבא נפתח לו פתח שבוע של ברכה גדולה מאוד. אנשים יודעים מה זה שבת, מה כוחה של שבת, היו שומעים שבת בצורה הטובה ביותר, אבל לא יודעים מה כוח של שבת. שבת זה כוח אין סוף. שבת יש לנשמה יתרה, כשהאור הגנוז יורד בכמות יותר גדולה בשבת עם ישראל, למתפללים ולשומעי שבת. בשבת האדם יושב במשפחה שלו עם ילדים, רואה את אשתו, את הילדים, כל השבוע עסוק, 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 עסוק. בשבת יושבים ביחד מדברים, רואים מה שלום הבן שלו, מה שלום אשתו, מה קורה. כל השבוע מדברים חצאי מילים כאלה בדרך. בשבת אין כבר ללכת. אז אם אדם יש לו ללכת בגינה, להסתובב בעיר. אדם שומע שבת, יש בו את כל הטוב שבעולם, יש בו את הפרנסה, יש בו את הבריאות, יש בו את החיים, יש בו הכל. זה שמיעת שבת. מי שלא שומע שבת, מי שומע שבת, הוא שומע בעיה, מסכן. הוא יסבול כל הזמן. אז הוא, מה אומר, מגיע היום שבת, אני לא, רק שבת אני מתאר. כל השבוע אני אחזור בשמונה בלילה, ורק שבת יש זמן. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמור שבת, אני אסדר לך עבודה עד שעה ארבע, שתתאר גם בשעה ארבע עד שמונה בלילה. בן אדם הופך, הולך עם הקדוש ברוך הוא הפוך. כל השבוע אני עד שמונה בלילה, מה איך אני אשמור שבת? רק ביום שבת אני לא יודע להגיד שאני ואשתי. כל השבוע אני בא מאוחר. אז אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ידידי יקר, אתה תתחיל, אתה תעשה משהו. תעשה אתה ראשון. אני הקדוש ברוך הוא מחכה שאתה תתפלל בלי תנאים. תעשה לי דברים בלי תנאים, אל תעשה את התנאים. אני יודע כל אחד מה שמגיע לו, כל יהודי מה שמגיע לו, טוב או לא טוב. אני יודע כל יהודי ויהודי, הכל אני יודע. יש אדם צריך לבקש בקשות, שמע אותך, יעזור לך. אז אדם שומר שבת, קודם כל תשמור שבת. אל תעשה חשבון בורא עולם, לא עד שיהיה לי ואחר שום שבת, עד שאני... יהיה לי זמן, נמצא עבודה עד שעה ארבע, אחר נשמע בשבת, כי בגלל הילדים שיש לי לראות אותם כל השבוע, בשבת אני אקח אותם עם הג'יפ,
בשכונה, קניתי ג'יפ חדש, תסתכלו, 5 שנים הלוואה, 6 שנים, קניתי ג'יפ. כולם שיגידו, או, כל הכבוד כאן הג'יפ. אז אנשים הבינו, בן אדם צריך בשבת, לשמור שבת, ואפילו העבודה שלו בשבוע הבא מאוחד, ולא יזו את הילדים את האישה, הקדוש ברוך הוא חייל שבת 2-3, יסדר לו עבודה, שעה 4-5, שיהיו לו זמן עם הילדים שלו. יש מסעדות שפותן בשבת. מה, שבת מלא אנשים? רק בשבת, אני נפתח בשבת, הכל השבוע ריק, לא באים אף אחד. זה פותח בשבת גם כן. מלא אנשים בשבת, תקשיב אותו, מלא אנשים בשבת. ביום רגיל הוא מסתכל, אומר, תראו, כל היום יש 3-4 אנשים כל השבוע. מגיע שבת, מה זה שבת? אני לא נפתח בשבת? בטח שאני נפתח בשבת. אבל הוא לא יודע, כשהוא פותח בשבת, הוא מקלט כל השבוע. זה הוא לא יודע. אז הרבה אנשים במסעדות שאני מדבר איתם, מפסיקים בשבת, תפסיקו לגמרי בשבת. מפסיקים כל השבוע מלא. למה? כי הם לא חיללו שבת. הם הקדוש ברוך הוא לא מתעסקים, לא עובדים הפוך. קודם כל עושים, אחר כך מחפשים שייתן לך משהו. אל תחפש, זה ייתן לך לבד, הוא יודע מה אתה צריך. אז אלה שפותחים, הפסיקו לפתוח מסעדות בשבת, כל השבוע הם מלא אנשים, לא יודעים מה קורה. לא, הם יודעים מה קורה, כי שבוע שבת. בצד אחר אומר, אני כל השבוע אני אנשים, מה אני לא... שבת זה היום המיוחד שבהם מלא אנשים. מה אני לא אפתח בשבת? זה הרווח שלו כל השבוע, ככה הוא חושב. מה שעבד בשבת יהיה לו כללה, מה שעבד בשבת יהיה לו כל הפוך, ישלם חוב על גבי חובות, לא יצא מזה, הרי הלב מתרסק, זה שבת. ינקו, קלקלו את השבת הקדוש ברוך הוא. ולא אין לו ברכה, בשבת אין ברכה. מה עם ישראל חי, עם ישראל אין ברכה? אם אין לעם ישראל ברכה, סתם הוא חי. אז בשבת הברכה היא של הנועה. שמו שבת כהלכתה, להתפלל, לקרוא תהילים, אהבה ושלום, סעודות טובות, ושמחים בשבת. שרים בשולחן שבת זה כמו קורבן, כמו מקדם מזבח. שרים בשולחן שבת, דברים דברים טובים, אוהבים זה את זה, מטפלים בילדים, אנחנו בבית הכנסת, עושים בשבת, עושים שבת יפה, גם האוזניים נחים מהטלפון, גם אתה נח בגוף. גם אתה נח, תן לעניין מנוע, אתה יושן טוב, נח טוב, הנשמה יתרה לתוך הגוף שלך מתחברת, ממלא לך כוחות, אתה יוצא ללמוד שבת, יום ראשון, יוצא לך שבוע חדש, מוצלח, הכל טוב, הוא היה הכל טוב. זה הפטנט של שבת, זה לא פטנט, זה עניין של שבת בכוחות של שבת. מה הכוח של זוג שיש ביניהם שלום בית, מה הכוח שיש בזה. השני הדברים האלה הם חזקים מאוד לפרנסה, לחיים, לבריאות, לכל כל. גם תפילה, גם הכל שלה, בדברים, מה לעשות? וזה אני מסיים, ואני אומר עוד פעם, שהעולם כולו, מה שקורה בעולם, באירופה, ימשיך את הדרמה בעולם, ימשיך שיטפונות בכל מקום, מקום בעולם, כל מקומות שיהיה. הצונאמי גם יבוא בזה, עוד פעם יפתע, כמו ביפן, יותר גרוע. יהיו דברים קשים עוד בעולם. כל זה עושה הקדוש ברוך הוא, כדי שהיהודים יבואו לארץ ישראל, יעלו לארץ ישראל. אז הרבה אנשים יגידו, מה, כמה יש אדמה בארץ ישראל? כמה יש אדמה? כמה יכולים לשבת בארץ? מה, יבואו מיליון יפה עבור? ארץ ישראל זה עזר צבי, זה כמו העור של צבי נמתח, גם את זה נמתחת. ריבונו של עולם אין לו בעיה לדחוף את סוריה עוד 10 מטר הצידה. את הים התיכון להוריד אותו עוד 10 מטר קדימה. 10 מטר להוריד, את ירדן, את סיני, כל כיוון יכול להזיז, ואנשים לא מרגישים כלום. הכל יתנה לאותו דבר והמדינה גודלת. כמו שטיפה כזה, טיפה ברחם של אישה, וזה פתאום גודל, גודל נהיה תינוק. גם כדור הארץ יכול לגדול, גם הוא היה בטיפה בהתחלה, הוא התפתח, גדל, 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 כמו שהוא גודל עכשיו. ויכול הקדוש ברוך הוא להמשיך להגדיל אותו, אין לו שום בעיה. אין שום בעיה להגדיל את כדור הארץ עוד. אין לו, יש מכוכבים פי 30 ופי 100 מכדור הארץ, הגודל שלהם. לא מאמינים, זה יזוז, זה כדור בכל מיני אנציקלופדיות. אז ריבונו של עולם, אין לו בעיה למתוח את ארץ ישראל, אין לו כלום, כלום בעיה. הכל, אין דבר שיכול לעצור אותו. אין דבר שיכול להפריע לבורא עולם בעולם, אין אדם שיכול ללכת נגדו להפריע לו. הקדוש ברוך הוא הכל יכול לעשות. כשאדם אמונה מאמין בקדוש ברוך הוא מבקש ממנו בקשות, מעומק הלב, מדבר אותו באמת, נותן לו הקדוש ברוך הוא. לא אוהב אותו, אז לא נתן לו עכשיו, ימשיך להציק לקדוש ברוך הוא, עוד להציק לו עוד יום, עוד יומיים, שלוש, בסוף הוא יקבל. כשאדם אסור להתייאש. למה אדם נבחן ונבחן, הוא לא יודע מתי יהיה הבקשה האמיתית מהלב שלו. מבקש בקשה, ועוד בקשה, לא עוד שעתיים, פתאום יום אחד, מבקש מעומק הלב. מבקש אדם מעומק הלב בקשה, כל מה שיבקש יקבל.
אז העולם עכשיו, ובזה נסיים, העולם עכשיו שימצא במצב אמריקה, הכלכלה באמריקה תיפול ונופלת, נמשיך ליפול, לא תקום. אמריקה, הכל יתרוקן. הכל העסקים שם מתפרקים, הרבה יהודים באים לארץ, הרבה יהודים קונים בית ישראל. הנדלן בית ישראל, הבתים, בניית בתים, זה גודל וגודל בסוף. לא יודעים מה קורה. יד השם בדבר, הקדוש רוצה שיהיה, יבנו, יבנו, יבנו בתים, בונים בתים. ככה רצה הקדוש ברוך הוא. למה מכין, תשית מכין, שלא היה כמו באו מרוסיה 600 אלף איש, לא היה להם איפה לשים אותם, בצלפים, צלפים. היום בורא העולם מכין מראש. ומי קונה את כל הבתים האלה? לא רוב הבתים, יהודים מחוץ לארץ. זה לא הכל מארץ. משקיעים בארץ, בונים ומשקיעים, משקיעים. כל זה מכין תשתית ליהודים שצריכים לבוא. מתי הם יבואו? אותו צריכים לבוא כולם. באים, עולים הרבה יהודים, לא אומרים כמה הם באים, 100 אלף הם באו 30. זה חשבון למה ככה, לא שהם משקרים. חשבון לעשות, יש חשבון לכל דבר למה ככה, או באים 30 או 2000, לא משנה מה ככה. אבל יבוא זמן, ירגישו לא שנים ולא לא הרבה זמן, שירו מאמריקה באים אלפים כל יום לארץ ישראל לגור בארץ, יושב בארץ. כי באמריקה אין מה לעשות, הקדוש ברוך הוא משתמש בכל הרוחות, הרוחות קשות, ושיטפונות, וגשמים, ושלג בזמן לא, לא, לא זמן. הוא עושה דברים קשים שכיהודים, שהיהודים הבינו שיבואו לארץ ישראל. זה הסיבה היחידה שעושה הקדוש ברוך הוא מה שעושה בעולם כולו. כל מה שעושה, הכל בשביל עם ישראל. ועם ישראל לא יכול לעמוד בצד, להסתכל. זה טעות הקדוש ברוך הוא. לא, הוא עושה את כל זה שהיהודים יתחזקו ביד שמיים, שיהיה הבנה ביניהם, שלום ביניהם, שיעזור זה לזה, שיאהבו זה לזה, שרחמו זה על זה. זה קונה את הקדוש ברוך הוא. לשנוא יהודי זה, לא, זה מרחיק את הקדוש ברוך הוא, זה מאוד מרגיז אותו. אז כל היהודים צריכים לאהוב זה את זה, וכוח של עם ישראל זה שהם באחדות. וכוח של עם ישראל שהם לוכדים מאוחדים שלהם, כוח אינסוף. וקרובה הישועה של עם ישראל, זה זמן של גאולה עכשיו ברחמים, קרובה הישועה של עם ישראל, שתגלה מלך המשיח בזמן הקרוב. יהיה שם אדוני מבורך, מעתם אדוני שברך אבותינו קדושים וטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, לוי שם.